3, 2, 1, ματζινί! Όλα με χαρίζει με στην βάρβα και το γράμμα για. Με Βινιαμίν, η στέλνης κολό. Με τίκα. Τιχά ποτσματίτ σε Μιχαήλ Βεβένι. Με Βινιαμίν. Κβάρι έστω νοητ Μιχαήλ Λυσίτσκιν. Αλού φερόχο πικάτω μπέρσι μορβαίν με άρπα αναφόρ. Μπένι Καρπάλο. Μορβαίν με σες. Σκανιστρέν με άρπα. Μπίνιαμι. Ραφαέλη με στρίμ. Στρίμ με άρπα με χώλια. אנחנו איתם חברים בכל רגע. Арпа на кот. Шесть на кот на труд. Ну не нормально, нормально, так? קרב צמוד מאוד בין מיכאל לסישקין לבני קרפלו, מאוד צמוד עם אותו משקל. מיכאל החליף יד. אטלישנה, אטלישנה פיאטרס טיביה פיאטרס טיביה
67 ביחד. בוקה, כמה זה רקוע? 36 לבנימין רפאל. 24 קילוגרם בכל יד, ועדיין מחייך כמו גבר כמו גדול. כן, כן. נורמלה, נורמלה. Видишь, у меня труп упал. Это сильная кисть, хорошо. Темп отличный. Это муле. Крафтсавук, Беотер. Отлично, темп нормальный. Пепени. Темп нормальный. Я весер, колеха. Здесь все. Здесь тут везде. Давай. Опа, весер. Пени мобиль бештей, а на фон, бельвар. קצת פחות מחצי לפנינו. בנימין רפאל פורש עם 41 דקיקות מחיאות כפיים לבנימין, 41 דקיקות של 24 קילוגרם בכל יד. ואנחנו בקרב צמוד יפהפה, עוצמתי, 123 הנפות לכל אחד מהם, מיכאל איציק אלוף אירופה, ובני קרפלוב שמחליף יד תוך כדי, רק עכשיו הוא שבר את הכוחות לשלוש וחצי דקות האחרונות. מיקה. אבל הם מתחרים על המשקל הזה, לא? אין מוביל, זה פשוט סינכרון טוטאלי, שימו לב איך זה נראה. בניקויות אין משקלים אחרים. שתיים וחצי דקות נותרו. אין מוביל, מעבר מסונכרן. ו-154 לכל אחד, 5. מיכאל איציק פורש עם תוצאה מדהימה של 158 נפות ו-8 דקות, ובני קרפלוב ממשיך עד הסוף. עוד 2 דקות פחות, והוא כבר ב-164. 5. דוואי, דוואי. איזה עוצמה. דקה וחצי בלבד לסוף. יפה, תנו את הכוח לבני. כן. מתקרבים לדקה האחרונה, בני, אנחנו איתך. דקה אחרונה, כל הכוח לבני, נלחם עד הסוף. הגיבור שלנו בוורנה בולגריה בעוד חודש, באליפות אירופה. יאללה! 40 שניות אחרונות. והוא כמו חדש. חצי דקה אחרונה, בני! אנחנו הולכים על 200 הנפות, דבר כזה עוד לא היה. 20 שניות אחרונות. יאללה, בני! ואנחנו ב-10, 9, 8,
7, 6,